שלום, כאן רחל אלימלך, מאסטר NLP, והיום אני רוצה לתת לכם במתנה כ-15 דקות לעצמכם, שבהם תוכלו להתחבר לעולם הפנימי שלכם. אנחנו נצא למסע שבסופו תרגישו משוחררים יותר, כלילים יותר ומלאים באנרגיה חיובית. לפני שנתחיל, תמצאו לכם פינה שקטה, נוחה, שתאפשר לכם לעבור את המסע בנינוחות וללא הסחות דעת. אז עכשיו שאתם מוכנים, נינוחים והכל שקט סביבכם, עצמו את העיניים, קחו נשימה עמוקה, מלאו את הריאות, ובנשיפה הוציאו את כל היום שעבר עליכם. תראו איך כל הדאגות, טרדות היום, הכל יוצא לאט לאט. אתם יכולים להרגיש איך הגוף מתחיל להירגע ולהשתחרר. קחו עוד נשימה עמוקה. ובנשיפה הוציאו הכל. ומרגע לרגע, מנשימה לנשימה, הגוף שלכם משתחרר. קחו עוד נשימה אחרונה. ובנשיפה, הוציאו מחוץ לגופכם את כל המחשבות שנותרו לכם. וכעת אתם מרגישים איך הגוף שלכם ממשיך להירגע. הגוף קל, נעים. הגוף נכנס לאט לאט לשלווה נעימה. ואתם נמצאים כרגע בתוך עולמכם הפנימי. כרגע שהרוגע עמוק יותר, אני מזמינה אתכם לצאת למסע קסום. מסע בזמן על ענן. דמיינו שאתם בחוף ים שקט ורגוע. הגלים רגועים. הסתכלו עוד קצת קדימה ותראו שאתם מבחינים בכדור פורח. והכדור הזה מחכה במיוחד בשבילכם. תנופפו ביד, שיראו אתכם. ולאט לאט אתם מתקרבים אל הכדור. תעלו לכדור הפורח. ותכף הוא ייקח אתכם מעלה מעלה למקום קסום בשמיים. ועכשיו שאתם על הכדור, מסתכלים רגועים, שלווים. תסתכלו על הנוף המדהים מלמעלה, איך הכל ירוק, פורח, וככל שאתם עולים למעלה לשמיים, הבתים קטנים, השמש מלטפת אתכם, והכל נראה ומרגיש נפלא. כשאתם כבר למעלה, גבוהים מספיק וקרובים לעננים, תראו שממש בעוד מספר רגעים הכדור יעצור, ואתם תצטרכו לרדת ממנו. תדמיינו שיש לכם אפשרות לרחף למעלה גבוה יותר, וממש להיכנס לתוך העננים. אני תכף אספור עד 5, ואתם תצאו מהכדור, ותתחילו לרחף לכיוון העננים בשמיים. התכוננו. 1, 2, 3, 4, 5. וואו, אתם מרחפים. ועכשיו שאתם כבר נמצאים בשמיים הכחולים והכל שלב ורגוע, אתם בין העננים הרכים. ממש תרגישו שאתם יכולים לטייל בין העננים. ותבחרו לעצמכם ענן נוח, ענן שבו תוכלו לשבת ולהתרווח. תאפשרו לעצמכם לבחור את הענן הנכון והמתאים עבורכם. הגודל שלו, הרכות שלו, שתוכלו לשבת עליו ולהרגיש בנוח. ועכשיו, אחרי שבחרתם ענן, התמקמו בו. תשבו עליו או תשכבו, מה שנוח לכם.
כשאתם ממוקמים על הענן ומוכנים, נמשיך במסע הקסום שלנו. ממש בעוד מספר רגעים אני אבקש מכם לדמיין ציר קו זמן של כל החיים שלכם. בתוך קו הזמן יהיה ההווה, העבר והעתיד, והם יכולים להתפרס לכל כיוון שתבחרו. למעלה, למטה, הפוך, בצדדים, מה שתבחרו. תדמיינו את הציר שלכם. אני מזמינה אתכם לבקש מהענן שלכם שיקח אתכם לרגע אחד בציר הזמן. רגע שאתם תבחרו. תתחברו לרגע הזה, לאותו רגע שיש לכם בו זיכרון שאתם רוצים לשנות אותו. כי משהו שם לא היה לכם נוח, אולי תחושה שהייתה לכם שאתם לא אוהבים, משהו שאתם רוצים לשנות. משהו שהייתם רוצים להרגיש אחרת. שימו לב, מה הגיל שלכם שם? מה הרגשתם שם? איפה בגוף התחושה הזאת נמצאת? האם זה זז? האם זה סטטי? ואם יכולתם לתת לאותה תחושה שם, מה הייתם נותנים? איזה שם? תרגישו אתכם שם, באותה נקודת זמן. כנסו לחוויה. וכעת אבקש מכם לרגע להסתכל על עצמכם מהצד. לרגע תצאו מגופכם וצפו מהצד. מה לבשתם שם? מה הרגשתם? אתם מכירים את עצמכם הכי טוב. תסתכלו עליכם. מה הייתם צריכים שם שהיה חסר לכם באותה נקודת זמן? אולי הייתם צריכים לשמוע משהו כדי להרגיש אחרת. אם הייתם צריכים לתת לעצמכם איזשהו משאב שחסר לכם שם, מה הייתם נותנים לכם? כשמצאתם מה חסר לכם שם, בקשו מהענן לעזור לכם לחזור שוב לקו הזמן. רחפו על הענן ותחפשו נקודה אחרת בחיים שבה היה לכם את אותו משאב חסר. וכשהגעתם לאותה נקודה, תיכנסו לזיכרון, לרגע הזה, שאתם מלאים באותו משאב. זכרו, לכל אדם יש את כל המשאבים להם הוא זקוק. זה קיים בכם, והרגע הזה יאפשר לכם למצוא אותו. זה יכול להיות אושר, ביטחון, עוצמה, אמונה, כל דבר שאתם הייתם צריכים. כשמצאתם את המשאב באותה נקודת זמן, תרגישו את התחושה שם. מה הצבע שלה? האם יש שם תנועה? תגבירו את אותה תחושה של אותו משאב. תנו לצבע שלו להתעצם בכם מכף רגל ועד ראש. וכעת תדמיינו שיש לכם תיבה קטנה עם מפתח, ותוכלו למלא את התיבה באותו משאב שלפני רגע מצאתם אצלכם. וכשהתיבה מלאה באותו משאב, תסגרו את התיבה עם מפתח. קחו את התיבה ובקשו מהענן לעזור לכם שוב לרחף בקו הזמן, ולחזור לאותה נקודה בזמן שבה הרגשתם שהיה חסר לכם את אותו משאב ששמור בתיבה. אולי בגיל קטן יותר, אולי בוגר, חזרו לנקודה ששם היה חסר לכם. וכעת קשו אל עצמכם, התקרבו אל אותו אדם שהייתם שם באותה נקודת זמן, וספרו לדמות שלכם מי אתם, שבאתם מהעתיד, ואתם מכירים ויודעים מה הוא מרגיש באותו הרגע, וכמה אתם חשובים להם. תאמרו לו בדיוק מה שהוא צריך לשמוע באותו הרגע. הרגע הזה שהיה שם חסר משהו, ואתם יודעים מהו. ספרו שהבאתם איתכם מתנה. זו נראית תיבה קטנה ורגילה, אך יש בה משהו מיוחד. יש בה משהו שהוא הכי צריך באותה נקודת זמן.
ותגידו לו שניתן להכניס את זה לגוף. יש בטבע משאב מיוחד, משאב שנדרש במיוחד עבורו, ותנו לו להתמלא בזה. ואתם מסתכלים מהצד ויודעים מה הטבע הזו תאפשר לו. הרי יש שם בדיוק מה שהוא צריך. הסבירו לו, אתם לא עוזבים, אתם כאן, בצד, מגנים ומשגיחים עליו. וכעת יש סביבו אנרגיה חדשה בצבע שאתם בחרתם. תאפשרו לדמות שלכם מאותה נקודת זמן, שהיא כבר מלאה באותו משאב, להמשיך לגדול ולחיות ולחוות חוויות ולגדול ולגדול, ושמחו עליו שידע לעבוד עם הטבע שנתתם לו. תישארו במקום מספיק קרוב כדי להשגיח, וצפו בצמיחה ובגדילה שלו. יש בתוכו אנרגיה חדשה, ולצידה אתם נמצאים. הסתכלו איך הוא גדל, איך הוא מתנהג שם, מה כבר לא מפריע לו יותר, איזה סיפור חדש הוא מספר לעצמו בראש. הוא גדל וגדל עד לזמן הווה, שמאוד דומה לכם, איך שאתם היום, אך יש בו משהו שונה. אני מזמינה אתכם להביט בדמות שלכם, שם מהצד, ותראו משהו שונה. הכניסו את הדמות הזו אליכם, ותנו לטבע להתפזר בגוף, והצבע שבחרתם מתפזר כולו בגוף, ואתם יודעים מה זה מזכיר לכם, ומה כעת חשוב יותר, ומה חשוב פחות, איך הגוף משוחרר, קליל, ומה כבר לא נמצא שם. מצאו מקום בגוף שממנו זה יוצא, ובכל פעם שתצטרכו אותו, זה יצא משם. ועכשיו בדקו, תבקשו מהאנרגיה הזו לצאת, מהאיבר בגוף שאותו בחרתם, ששם היא תשהה, ותראו מה קורה. מה זה מאפשר לכם? מה זה נותן לכם להרגיש שאתם מלאים באותה אנרגיה חדשה? ולאט לאט אפשרו לזה לחזור למקום, לעבר שבו זה יהיה שמור אצלכם. ועכשיו תדמיינו לעבר העתיד שאתם עם אנרגיה חדשה זו. איך האנרגיה הזאת צובעת את כל העתיד שלכם. חשבו מה יכול לקרות, ותראו את הדברים בצורה אחרת לגמרי. הכל נראה חיובי, עוצמתי, קליל ומשוחרר, ואתם יודעים לעשות הבחנה בין עיקר לטפל. ומי אתם שם שונים לגמרי. וזכרו, אנרגיה זו ממוקמת אצלכם, ובכל רגע ורגע שתצטרכו אותה, היא תהיה שם עבורכם, וזה יזכיר לכם מי אתם. קחו נשימה. הודו לענן שלכם על היותו חבר למסע. קחו עוד נשימה, והתחילו לאט לאט לחזור למודעות רגילה. תזיזו רגליים, כפות ידיים, התמתחו, סובבו את הצוואר, פיקחו עיניים וחזרו לכאן ולעכשיו. תתחדשו.